עמיתי סיני היקרים, היום תם לו המסע אך לא נשלמה הדרך. תם לו המסע שנדמה כי החל בעידן אחר והסתיים היום בדיוק באותו מקום עם אותה תפאורה, אך במציאות אחרת לגמרי. המסע שלנו בסיני אומנם לא נמשך 40 שנה, אבל בנסיבות השנה האחרונה הוא לגמרי הרגיש כך. ולמרות הקושי ולמרות הכאב ועל אף ימי המילואים, הפרויקטים והתפקידים המאתגרים, ידעתם להתעלות, ידעתם להיות, ידעתם להמשיך הלאה. ועל כך רואים אתם היום לציון והערכה. כפי שנוהגת לומר אפרת, שום דבר אינו מובן מאליו. עברנו יחד דרך משמעותית, רצופה בחוויות, בתמונות, בקולות ובטעמים, בפסיפה של מקומות ואנשים. בין סדנאות והרצאות יצאנו לשטח לראות את המציאות כפי שהיא, ללא איפור, ללא מדים, ללא תיווך. המציאות הזו שמתקיימת בדינמיקה משלה, מאחורי המילים, המחקרים, ההרצאות והכתובים, זו שמחכה לנו, שנגיע ונתמודד איתה פנים מול פנים, זו מבקשת כי נשפיע עליה ונעצב אותה לטובתנו, למעננו, למען הדורות הבאים אחרינו. יחד יצאנו למסע עוצמתי בעקבות הציונות באירופה ונגענו בחוויה הרוחנית והמעשית של שורשי המפעל הציוני שהובילה לתקומתו של עם ישראל בארצו. דרך כל אלה צברנו מטען ידע ומטען רוחני לצמיחה והתחדשות של מנהיגות, של ציונות, של מנהיגות ציונית. ברשותכם, אבקש לשתף אתכם ברעיון אחד, שהוא גם עצה שלי בהתנהלות שלנו, שלכם, כמנהיגים, על בסיס אותו אירוע היסטורי מכונן של עם ישראל בסיני, בדרכו אל הארץ המובטחת. שני דברים לוקח אני מהמסע ההוא לתוכנית סיני של היום. המעמד, מעמד סיני, והמסע במדבר סיני. בהשאלה אומר כי מנהיג טוב צריך שיהיה לו מעמד, שיהיו לו מעמד ושתהיה לו דרך. המעמד מלשון עמידה מסמל את הצורך של כל מנהיג לעצור להתבוננות, לחשיבה, ללמידה ולהעמקה, להקשבה לקול של האחר, לקול הפנימי וגם לקול האלוהי. והמסע המסמל את הצורך של המנהיג להיות בתנועה, להתוות דרך, להוביל דרך, להיות מורה דרך, להתמודד עם אתגרי הדרך ולא פחות חשוב מכך, לדעת לדבוק בצדקת הדרך, להאמין בה ולצעוד לאורה. לעתים מתקיים מתח בין המעמד לבין התנועה, אך בעיניי הם משלימים זה את זה. מנהיג שלא מחובר למעמד, לשורש, לתבונה, לרוח, לא יוכל להוביל דרך משמעותית. ומנהיג שלא מצוי בתנועה ונשאר עומד, יישאר בהגיגיו, לא יוכל לייצר השפעה וחיבור, לא יוכל להגשים את הייעוד. באופן אישי יותר, אבקש לומר כי פגשתי כאן בתוכנית סיני קבוצה מובחרת של אנשים מדהימים, מוכשרים, נבונים, צמאים לעשייה ולהשפעה, ממש כאלה שמדגדג להם כל יום, אוהבי ארצם, עמם ומדינתם, אוהבי אדם. בטוח אני שאיש בדרכו ובאמונתו צריך ויכול להיות חלק משמעותי ממנהיגות ההווה והעתיד של מדינת ישראל. אני אישית הייתי שמח ובטוח להיות שותף ולצעוד יחד עם כל אחד מכם בכל תפקיד ובכל משימה. ועוד רז אחד לך אתוודה נועם. תודה לך נועם שהיית לי עזר ועזר כנגדי. שידעת להביא את עצמך ומעצמך את המיטב עבור התוכנית והקבוצה בחריצות, בחוכמה, באהבה ועם הרבה מאוד נועם. תודה גדולה לך אפרת על שאפשרת את כל הטוב הזה, על שנתת בי אמון מלא, על שדחפת קדימה גם שהזרמים משכו לאחור, על האופטימיות והאור בתקופה שקל היה בה למצוא את הפוסימיות ואת החושך. תודה לכל מי שתרם ועשה במטה המובחר שלנו בקרן, חנן, שלומית, וברוכה הבאה, צביה, ליום זה ולתוכנית כולה, ותודה גם לאלה שמנהגים מאחורי הקלעים ונותנים בנו אמון מלא במשאבים וברוח. ולכם האמיתיים אומר לסיום, פסוק שהולך איתי, כל אחד יש משהו שהולך איתו הרבה זמן, כל השנים משמש לי מצפן וזרז. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. עלו והצליחו.